אני מדבר כבר על עצם האיסור של הלוואה בריבית של המלווה עצמו, השם ירחם עליו. אני מדבר עכשיו על הלוקח, כמה הוא לא חכם, כמה הוא לא חושב, כמה הוא מפסיד בעולם הזה ובעולם הבא. חז"ל אומרים, כל מי שלוקח, כל מי שמלווה בריבית נכסיו מתמוטטים, הוא הולך ומפסיד. אחים יקרים, תדעו לכם, שטות שעושים ברגע, לתקן אותה אחר כך יכול לקחת שנים, ואם בכלל. שכאלה שבכלל גם אפשר לתקן. זה מה שנקרא נזק בלתי הפיך. שטות של רגע. תתייעץ, אל תהיה פרייר. הבן אדם תתייעץ, אל תמהר, אף אחד לא רודף אחריך. יש לפעמים התלהבות של רגע, אבל ההתלהבות הזאת עליך מאוד יקר. תרגע, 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 תרגע. קח אוויר, תרגע. אבל אתה מתלהב שלא ייקחו לי. אף אחד לא יכול לקחת לך עם זה שלך. תכניס לראש שלך, חיה באמונה. ואם זה לא שלך, ויקחו, ברוך השם שלקחו. טוב שלקחו, כי זה לא היה טוב לך. אדם לא יתפלל, השם תן לי את זה. תגיד לשם, אם זה טוב לי, תן לי, ואם לא טוב, קח את זה מפה. מה אנחנו מבינים מהחיים שלנו? אתה יודע מה טוב לך? אתם יודעים כמה אנשים, רבותיי, בטוחים שזה 100% שלהם, והם קיבלו את הדבר הכי גרוע שהם יכולו לקבל אי פעם בחיים שלהם. אם היה להם עד אותו יום טוב, מאותו יום התחיל הרע שלהם להתחולל, בר מינה. אז למה אנחנו ממהרים? בשביל זה התורה נקראת, לי חוכמה, אני עצה, לי תושייה. התורה נקראת עצה, נקראת תושייה. אנשים רוצים להתייעץ, הולכים לגדולי תורה, לתלמידי חכמים. למה? רבי מאיר אומר במסכת אבות, כל מי שלומד תורה לשמה נעשה כמעיין המתגבר וכנער שאינו פוסק, ונהנים ממנו עצה ותושייה. הולכים מקבלים עצה מרב בתלמיד חכם, הוא נוטרלי לחלוטין, והוא יודע להסתכל על הדברים ולבחון אותם ולהגיד לך כן, לא כדאי, כן כדאי, מה כדאי. אתם יודעים כמה הרבה פעמים אני שואל לאנשים, למה לא שאלת אותי לפני שעשית שטות כזאת? נגיד לך את האמת הרב, ידעתי שאם אני אשאל אותך תגיד לי לא. ואיזה חכם. הוא יגיד לי לא, שאני עושה לבד, ואחרי זה אני אבוא לבכות לרב, הרב אתה יכול להתפלל עליי. למה אתה עשית את זה שאתה צריך להתפלל עליך? למה אתה לא שואל לפני כן? הוא תשועה ברוב יועץ.